כל קבוצה נכנסה לסירה שלה, ואת הטדגי השארנו בחוץ. אתה יודע, הטדגי נשאר לבד כזר, כי נדינו אותו. יש מישהו שנשכח על המזח. קוראים לו אסף הטדגי. חבר'ה, כן. אני אין לי קבוצה, כי הקבוצה החליטה שאני לא איתם בקבוצה. הם אמרו לי שהם לא רוצים אותי בקבוצה כשירדנו מהפירמידות. מה קרה? בוא אלינו. אני אין לי קבוצה. הטדגי מבחינתנו הוא לא חלק מהקבוצה שלנו יותר. הוא אוכל את הראש, מדבר מלא. הוא גרם לנו להרבה הפסדים. הוא לא תורם ולא מועיל. שחררנו אותו לחופשי. בוא אלינו! ואני אומר לך, בוא אלינו! קבוצה? אין לי. נכוות מהקבוצה ההיא, בוא אלינו! רגע, אתם מוכנים לקבל אותי לקבוצה שלכם באהבה? כן, כן, כן. לפעמים משהו זבל עבור האחר הוא ברכה עבור השני. הטדגי, להתראות, שלום. אריבדצ'י! ביי, הטדגי! לך, מאמין, לך. לך לקבוצה שלי. שילך לעשות להם כאבי ראש. אנחנו מצרפים אלינו את המנצח הגדול. הוא נצח אתכם בלאכול את הראש. חבר'ה, בהצלחה. חבר'ה, אנחנו נמצאים בעצם... אתה מקשיב לרדה? לא, כבר אוכל את הראש. נשמות שלי, אני מכיר את מקסיקו, אני קורא המון על מקסיקו. אני רוצה להגיד לכם ש... אני קורא המון על מקסיקו. אני מכיר מקסיקנים, יש לי משפחה ממקסיקו. אני יצאתי מקן צרעות אל קן של אהבה, של זוג של יונים, לכן של ברלה דיונה. ביצה החומה סיפרה לנו על מקסיקו, וזן את השכל ברמות שאין דברים כאלה. אז אמרתי, בוא, אני מתחיל עכשיו שיטת ההתשה, מלחמת ההתשה, ביצה החומה, הסרוכה.